בקיצור, יצא לרדיו שיר מעולה שנקרא קרמלה, שמענו אותו בתחילת השעה. הוא כל כך מעולה שאנחנו חשבנו, משה, שכל מילים שניתן לך לשיר על הלחן הזה, okay. יטוס. הכל עובד. אז אני כתבנו מילים מאוד מאוד מעניינות וחשובות. Mm-hmm. זה מחווה לביאליק. לא, סתם, בקיצור, כתבנו סתם מילים משעממות ונראה אם תצליח. לרופא אף אוזן גרון ברחובות, דרושה מזכירה עם ניסיון, התפקיד כולל גבייה, זימון תורים, סיוע בבדיקות ילדים וטלפונים. את כל זה להכניס תוך השיר, את אומרת. אתה חושב שתצליח? את חושבת שזה יישמע יפה? בוא נראה. לדוקטור אף אוזן גרון ברחובות, מזכירה עם ניסיון, עם ניסיון, התפקיד כולל גבייה, זימון תורים, סיוע בבדיקות של ילדים. הכל הולך. אוקיי, אתה בשבון? אני בשבון, כן. זה האחורה של מרגרינה, אוקיי? אוקיי. 18 מג אשלגה. 82 גרם שומן. של שומן. יותר מ-700 קלוריות. ל-100 גרם. תחליף חמה במתכונים. מרגרינה. איי, איי, איי. הוא אומר 700 קלוריות, זה נשמע סקסי, אין, האיש היחיד שיכול לעשות את זה. האמת זה הכי סקסי, מי שאוהב את ה... האמת, זה באמת סקסי. עם חירה סוזוקי באפור, 200 אלף קילומטר יד ראשונה, בוסטר מתנה. תני לי את זה. קדימה. מוכר סוזוקי באפור. באפור. ריפוד חדש יש מאחור. מאחור. 200 אלף קילומטר. טסט לפני שנה, יד ראשונה נה.